בוקר טוב. מחר אני מתחתן עם האישה הכי מקסימה, הכי מדהימה, הכי מהממת בעולם. בכל אופן, השעה כבר 4 בבוקר. אני חייב לקום, להתארגן, לפתוח את היום. אחרי הכל, הגרוב בלב. לקרוא את כותרות הבוקר, לדחוף איזה לאפה, לאכול משהו, להתארגן. שים אתכם רגע פה, וזה יפים אתם. לבדוק מה קורה בערך שלי בוויקיפדיה, מה נשמע עם הלייקים בפייסבוק, לקרוא את הכותרות האחרונות, מה קורה בדאו ג'ונס ובעולם, לשטוף את הפנים, ויאללה, מתחילים את היום, בוא. טוב, 3 כתבות וצריך קצת לתל אביב. מה זה? נינת אוכלת סביח עם אבא שלה. אתם יודעים איך זה יכול להשפיע על הכלכלה, מחירי החצילים, חוסר אחריות פיננסית, באמת. עכשיו אני עולה על הבובה שלי. על הטוסטוס כל הדרך לתחנה מרכזית. יאללה, לתל אביב, לעבודה. איך אני רעב, כמה זמן לא אכלתי. יאללה, נחשוב על זה בתחבורה ציבורית. בינינו, אין על תחבורה ציבורית. מה קורה? תעזרו לי. הנה, אני מגיע לעבודה. בזמן האחרון, אני יותר בקטע של ספורט. אני מתאמן כבר כמה חודשים למרוץ הר ללאפה. עוד 25 קילומטר, דפקתי 3 מנות סביח. איזון מושלם בין גוף ונפש. זאת היא עונה כזאת חבוב, זה רק הסתיו וזה עובר. אוי, עוד יום. אתם לא מבינים מה היה לי אתמול. חלמתי חלום, הייתי אצל אובמה בבית הלבן. אוי, כזה חמוד. אמר שאני העלילה של עולם היזמות, אבל אז הוא ביטל לי את הסטארט-אפ. איזה חובבן, שוב הייתי צריכה לעשות הכל צ'וק צ'וק. אוי, הוא כבר הלך. טוב, מזל שיש לי את הלפטופ. ואנחנו גם מתחתנים מחר. אני לא יודעת איך אני אסיים את הכל בין אירוע לאירוע. טוב, בסדר, אני אסיים הכל בשעה טוב. טוב, יאללה, אני חייבת להתחיל. אין שווארמה, אני אומר. את לא מבינה, קניתי חליפה לחתונה מחר. ככה, 2 חלקים, 3 חלקים, עברתי את כל דיזינגולד, מלא מעצבים, מה שאת רוצה, יש סדורי פרחים וינטג' כאלה, מפולים כאלה, משהו מגעיל, משהו מגעיל ומדהים בקטע אחר, כמו קייט וויליאם, משהו מהסרטים. מה את אומרת? מה אתה רוצה? מה אתה רוצה? בכלל מוזמנת לחתונה? צ'וקי צ'וק! היי צ'וק! היי בוק בוק צ'וק צ'וק. גם את מתרגשת לקראת מחר? כן, יש לי אירוע מטורף של גיוס כספים, אני ממש מקווה שהכל יצליח. לא, מותק, מחר אנחנו מתחתנים בקטע של כאילו לא אכפת לנו, ואין טבעת, ואין חתן, ואין כלה, ואין רב, ויש מלא מתנפחים כאלה. ותקשיב, אתה לא מבין מה קרה לי היום, אבל תקשיב, יכול להיות שאני אגיע בוק בוק קצת באיחור, צ'וק צ'וק. אולי אני אגיע קצת באיחור, בגלל שאני צריכה שתקבל את האורחים הראשונים, ואני מבטיחה שעד החופה אני כבר אהיה שם. טוב, בסדר, ביי. יאללה, ביי. אתם מבינים ממה אני צריך להתמודד? טוב, אני בדיוק חונה פה ליד המשרד. שנייה, אני חייבת לסדר את החנייה. פיקס. אתם לא תאמינו מה קרה לי היום. אז עכשיו אני הולכת לפגישה לפגוש את בוז'י. אני רוצה לסדר שבוז'י יגיע לחתונה בשביל לעשות הפתעה לכן. מזל שהכרתי את הסבתא של בוז'י שהייתה פעם עם ביבי נתניהו בגן, ועכשיו אנחנו יכולים להיות ביחד בחתונה. אז יאללה חבר'ה, לפגישה. סוף סוף חניתי. איזה אחלה של חנייה. יאללה, שוקולד ולעבודה. כולם פה חובבנים לעשות שום דבר. בוקי קטן. מה? לא סגרתם את האירוע די? אני לא מאמינה. טוב, אני על זה. חובבנים. טוב, סגור בלונים, כן, הזמנתי את פייסבוק, גוגל, כולם ברק, כן, אוקיי. תסגור על 5,000. דיברנו על זה כבר שלשום, נו. תביאו לי פה עוד שוקולד, נגמר השוקולד. טוב, אני על זה.
כן. העוזר של בוז'י פה, נראה מה יהיה. אז מה? אתה מסדר לי את בוז'י לחתונה? כן, סתיו. מה שתגידי. מעולה, עכשיו זוז לי מהפריים, יאללה, אני חייבת להמשיך. כן. אבוש. היוש אבוש. היי סתם, מה נשמע? מה קורה? נחתתי עכשיו בארץ ממלזיה, לקחנו שבוע לטוס. יש שם חיקוי של דורית והגיעה צ'יטה. יואו, ספר עוד. יש שם פריחה לא יאומנת פשוט של הקינטון הלא זהיר. די. היה ממש ממש יפה, והיה שם איזה קבוצת תיירים שהדרכתי, ממש משוגעים, וטיילנו ובלה בלה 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 כלנית. בלה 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 בלה, צמיחה, פריחה. יואו, אבוש, היה לי משהו להגיד לך. יש משהו מחר? מחר? אני טס מחר. לא, אבל היה עוד איזה משהו, הייתי צריכה אותך למשהו. טוב, כנראה זה לא היה חשוב. אתם לא מבינים מה קרה לי היום. אז ככה, הבמה נפלה, הכל התפרק. הוא בכלל שכח להגיע, חשבתי שהאירוע בקרשים. החרדים החליטו לעשות ההפגנה בדיוק איפה שהאירוע, אבל אז היו לי 2 דקות. ב2 דקות האלה, תקתקתי את הכל. היי צ'וקבוק! היי צ'וק, מה קורה? בסדר, צ'וקי, אתה לא מאמין מה קרה לי היום. מה איתך אבל? בדיוק מסיים את הערך הרביעי שלי בוויקיפדיה. דרך אגב, על המכתב האהבה שכתבתי בפייסבוק קיבלנו 500 לייקים. בוק, פוף. צ'וק, את זוכרת מה יש לנו מחר? יואו, יש לי איזה כנס, אתה לא מאמין? לא, אנחנו מתחתנים. נכון, וואי, רציתי לספר לך באמת. הייתי במקום של החתונה. איזה חבורה של חובבנים, הייתי צריכה להרים שם את הבמה, להרים את כל הדברים, כואבת לי הכתף ממש. בסוף תקתקתי הכל ב2 דקות, אבל... יש לך עניבה? בטח. טוב, מה אתם אומרים? העניבה הזאת מתאימה לי ללבן שמנת? אני מתלבט. אתם יודעים מה, אולי אני אלך להביא את הכחולה ואז אני אראה לכם גם? בוקו, מה אתה שותה? אפשר שלוק? כן, אתה תגזימי. אתם מדברת את נתפות לבנזה לברלין? וואי, אני כבר שיכורה קצת. תראו עם מה אני צריך להתמודד. יאללה, בואי נלך למיטה, נראה פרק. היי, חברים. איך להבין שרוס ברס? צ'וק? לפעמים היא באמת קצת נרדמת, אבל בסדר. טוב, מחר זה היום הגדול. אני מתחתן עם המהממת שלי, עם המדהימה. איזה יופי. לילה טוב. אתם לא מבינים מה קורה מחר. אני מתחתנת. לסתיו, בחן, מזל טוב.